נתיבות ישראל. דף ח'. נכון? לא זוכר. דיבור המתחיל דין. מכן המאמר שלנו התרבות הישראלית תף רש עין גימל לפני יותר מ-100 שנה. המאמר הראשון שכתב רבינו הרב ציודה, והוא המאמר הראשוני שכולל את כל המאמרים שלו יחד עם המאמר השני על הפרק, שגם בשנת תפרישיין ג' שהם נתבסו יחד. מאמר התרבות הישראלי הוא ברוך השם אנחנו במהלך של תחיית האומה, האומה שהייתה מתה לפי חזון יחזקאל, והנה היא קמה לתחייה. אבל מדינה זה לא רק כלכלה וביטחון, זה רוח, זה אמונה, זה אידיאל. זה אצל הגויים בשורה הראשונה פסיכולוגיה לאומית או גניוס לאומי. אם כן, מה הוא האופי הפנימי של עם ישראל? לתפוס, או של כל עם, עם שמאבד את האופי הפנימי שלו הוא נמחק מעל במותי ההיסטוריה. זה נכון לגבי כל עם. אז כמובן אפשר לכתוב ספר שלם לתייר מה יש בארץ הזאת, אבל כל החוכמה זה לתמצת במשפט אחד, או אפילו במילה אחת. קל וחומר אצלנו. דין זה שכל עם יש לו פנים, בדניאל מלאך, שר, שבשמיים, הלא נוהג בכל עם, ובכל קיבוץ חברתי. כל קבוצה ועל אחת כמה וכמה בישראל. למה אצלנו עד אחת כמה וכמה? שהרי בזה הוא עיקר מהותה המיוחדת ומובדלת של תרבות ישראל עם תורת האחדות שלה בזכירה. עם ישראל הוא מכל עם שבעולם הכי אחד. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. ויותר מכל עם בעולם, ההיסטוריה שלו מנוונת, מנוותת, על פי אותו יסוד אחד. זה הפלא של נצח ישראל, שעמים קמים ונופלים, קמים ונופלים, ואנחנו נסחיים. על אף כל מה שעבר עלינו, שם רגיל אפשר היה להרוג אותו 10 פעמים, ואנחנו פה. למה? בגלל שיש לנו תוכן פנימי אחד, ואנחנו כל הזמן זוכרים אותו. עם ששוכח הוא נעלם. אנחנו לא שכחים, אנחנו לא נעלמים. שהרי בזה הוא עיקר מהותה המיוחדת
ומובדלת של תרבות ישראל, הבדילנו מן הטועים, בחר בנו מכולם, מהו? עם תורת האחדות שלה, כן? ייתכן שפעם נשכח? מה? ייתכן שפעם נשכח את היסוד? לא, לא ייתכן שנשכח, אבל ייתכן שאדם פרטי ישכח. ייתכן שעשרה שבטים ישכחו. שזה הרבה מאוד, עשרה שבטים. אמנם ירמיהו הנביא נסע לשם והחזיר. אבל לא החזיר כל עשרת השבטים, מכל שבט. החזיר בתשובה, החזיר. לכן עם ישראל היום הוא מורכב מכל השבטים. אבל יותר מיהודה ובנימין. אז רוב עם ישראל יכול לשקוע. אבל לא כל עם ישראל. מסחירה תמיד של התוכן הפנימי האחד הכללי האלוקי אשר להוויה כולה. כל ההוויה יש לה יסוד אחד. ההוויה היא מאוד מגוונת. כוכבים, צמחים, אבנים, בעלי חיים, בני אדם, פיזיקה, כימיה, בוטניקה, מלא מלא דברים בעולם. אבל לכל העולם יש יסוד אחד. כמו שכתוב הרמב״ם בהתחלת ספר משנה תורה, הלכות יסודי התורה, פרק א' הלכה א', יסוד האמונה וכולו, לזכור, לדעת, שהאל ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מאמיתת הימצאו. ואם יעלה על הדעת שהוא לא ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים להימצא. כלומר, ריבונו של עולם, הוא מחיה את כל הנמצאים, כל רגע ורגע, הוא נותן נשמה לכל הנמצאים, הוא נותן משמעות וכיוון וערך וקיום לכל הנמצאים. ריבונו של עולם הוא היסוד של כל ההוויה. אבל אנשים שוכחים את זה. כיוון שהם שוכחים, הם מתנהגים בצורה נבזית. כמו התרבות האלילית, ששכחו שיש אל אחד, ויש המון אלים, וכל אל נותן לך אישור לתאוות שלך ולהנאות שלך ולשחיתויות שלך. אז לכן יש הרבה אלים, כל אחד ימצא את האל שלו. שמה תאמרו, התרבות האלילית נעלמה? כן, אבל היא הופיעה בצורה משוכללת בתרבות יוון. תרבות יוון, העולם הוא עולם של מילוי הנאות, אבל לא כמו האלילות, הנאה זו או זו או זו. כל ההנאות ביחד. אבל זה סותר, זה החוכמה. לבנות הרמוניה של תענוגים. כל התענוגים שבעולם, הרמוניה. אם אתה אוכל יותר מדי, כואבת לך הבטן. אם אתה אוכל מעט, לא כואבת לך הבטן, אבל אתה רעב. בואו נבנה הרמוניה של תענוגים, גאונות יוון. ובעולם המודרני, תרבות המערב, שגם היא, כמו יוון, הרמוניה של תענוגים, אבל היא ממציאה תענוגים, יוצרת תענוגים חדשים ומשלבת אותם בהרמוניה. זה תרבות המערב. סילת ישרים, עולם של מילוי חובה, מערב, עולם של מילוי הנאה. כל המרבה ליהנות, הרי זה משובח. כולל הנאה רוחנית. מה זה הנאה רוחנית? בא לכנסייה, שומע שמנגנים בעוגב גובה 50 מטר,
איזה הנאה. רואה את הכנסייה היפה, איזה הנאה. וגם שרים שם, איזה הנאה. ומשומעים סיפורים, עניינים, אוכלים ביסקוויט קטן, אוכלים את ישו, שותים איזה משהו, שותים את ישו. איזה הנאה. הבנתי למה אתם עושים פרצוף חמוץ, כי גם אצלנו זה קיים, נכון? חיינו 2000 שנה בין הנוצרים, אז למדנו משהו, נדבקנו בכמה חלקים. עולם של מילוי הנאה. אפשר גם ללכת לשיעור, אם הוא מהנה. אפילו ללמוד גמרא, אבל זה לא מהנה. תביא ספר אחר, כמו הבדיחה על אותו אדם שהיה תוספות קשה שלא מענה. היה לוקח מספריים, גוזר סתם בגניזה. אמר לו למדן, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכינו. עולם של הנאה. אנחנו אומרים עולם של מילוי חובה, אבל חובה זה לא חייב להיות סנו. זה יכול להיות אהוב, ציווי אהוב. אשר קידשה מצווה וציווה בקדושת אור אהרון, וקידשה מצווה אור אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. ציוונו באהבה. זה ציווי, אבל אתה עושה מתוך ענפה. ככה זה אצל הגויים, עולם מפוצל, וגם הרמוניה זה לא אחד. זה כל מיני דברים שמסדרים יחד. הביטוי הרמוניה לקוח מן הנגרות היוונית. אני בונה קיר עם עצים. אני צריך לדפוק מסברים, לא. אם יש עצים רכים, לייסטים, אני כזה משלב, שתי וערב, בלי אף מסמר, בלי אף טיפה דבק, קיר יפה. זה נקרא ביוונית הרמוניה, ומשתמשים בזה גם לדברים אחרים חוץ מן הגרות. אבל אנחנו זוכים שהשם אחד. וזה המיוחד בעם ישראל, נשמת עם ישראל, זה עם שזוכר שהשם אחד. עם שזוכר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עם שזוכר שהוא ממציא כל הנמצאים, זוכר ופועל על פי זה. הממלא וכולל את כולה. עם כל פרטי החילוקים והמעקשים, החליפות והתמורות שבה שכולם מובלעים בכלל להיותו, ומגלים את עומק רוממותו. ריבונו של עולם, כן. הוא לא? הוא לא נעלם, זה כוח את התוכן הפנימי שלהם. אז כל דבר שנעלם בעולם זה כאילו, שכחו את התוכן הפנימי שלהם. את התוכן הטוב, כמובן, שלהם. הרומא, אימפריה אדירה, נמחקה. כתבו על זה הרבה מחקרים. עלייתה ושקיעתה של רומא, שפנגלר. זה לא בגלל בעיה צבאית או כלכלית, זה בגלל ניוון מוסרי. כל היום היו לא יודע איפה במחצאות זוכים את הסוגיה שבת הרומאים כל הכבוד בנו מחצאות. אמר רבי שמעון בר יוחאי, בנו מחצאות כדי להתענג בהם. זה לא שבנו מחצאות עושה מקלחת שני שירים ויוצא, לא, שואה שעות במרחץ, גברים ערומים אחד על יד השני. ומה הם עושים? אתם מנחשים. ככה אפשר להסתובב יחד שעות ערומים בבית המרחץ. ועוד הרבה דברים שהם עשו. בנו שווקים. אמר רבי שמעון בר יוחאי. להושיב זונות. בנו קשרים. לסגבות כספים. בתי שימוש
ציבוריים, זה איספסיאנוס קיסר. הוא עשה בתי שימוש ציבוריים בתשלום. אמרו לו, מה? אנחנו נרוויח כסף מבתי שימוש מסריחים? אמר, לכסף אין ריח. עד כאן דברי איספסיאנוס. אגב, בלועזית קוראים לו וספזיאן. ובתי שימוש ציבוריים באירופה נקראים וספזיאנות, על שם איספסיאנוס, קיסר, שבאמת הוא בעצמו בית שימוש. איזה בית שימוש הבן אדם הזה. טוב, אז זה מתאים לו שהוא עשה בתי שימוש. נכון, רואי? הרמוניה. נכון. על מה דיברנו? אז העמים. ככה הרומאים התנבנו לגמרי לגמרי ונמחקו. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ממלא, הוא ממלא. ממלא כל עלמין. רק לזהר. הוא מעל כל העולמים, לפני כל העולמים, אחרי כל העולמים. מה יקרה אחרי כל העולמים? לא לדאוג, כן. אורי ידאג, וגם המנהל של הישיבה הזאת, גם אם כל העולמים יעלמו, הישיבה היא תישאר. אבל הוא מתגלה בכל העולמים. הוא נוכח בכל העולמים. הוא ממלא כל העולמים. סובב כל עלמין, הוא ממלא כל עלמין. אדון עולם, אשר מלאך, בטרם כל, יציר נברא, להתנסה בחפצו כל, אז המלך שם נקרא. הוא אמר, שיהכל, ויהכל. ואחרי קרא את הכל, לבדו ימלוך נורא. הוא היה והוא עובד, והוא יהיה בתפארה, הוא מעל הזמן, הוא מתנסה בחופשו, מעל צמצומי הזמן. הוא אחד, ואין שני, למשילו, להחבירה. אין לו חבר, אין לו בן זוג, אין לו להחבירה. בואי לי, בלי ראשית ולא בלי איתך. הוא היה בו, הוא היה אחד בן שם, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז ומשרה. אין לו התחלה, אין לו סוף, ויש עוז. זה ריבונו של עולם, מעל העולמים, בלועזית, טרנסנדנטי, חלק שלי. והוא אלי, שלי פרטי. הוא מכיר אותי אישית. הוא אלי, וחי גואלי. אני בצרה, הוא גואל אותי. הוא נמחה גואל. וצור חבלי, בצרה. אני בצרה, הוא איתי. אני אף פעם לא לבד. הוא דואג לי. הוא דואג ככה, הוא נמחה חבלי בצרה. והוא ניסי, דגל שלי. הוא מנוס לי. מנת כוסי. ביום יקרא. כשאני קורא לו, הוא עונה. תפילה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, דרינג, דרינג, שלום, השיחה שלך התקבלה, אתה בתור, 1,400,000,000, אנחנו מעוניינים בשיחה שלך, חלק מהשיחות מוקלטות, כאן ריבונו של עולם, השיחת במקום, 1,400,000,000, יש המתנה קצרה של 4,000,000 שנה, לא! זה לא ככה. ביום יקרא, בואי לבך גואלי וסוחי בי וסבתי סימן, ביום יקרא, מיד. בואי לבך גואלי וסוחי בי וסבתי סימן, בידו הפקיד רוחי, והייתי שן ועירה. ריבונו של עולם, אתה יכול לשמור על הנשמה שלי? כי בבקשה, תשים פה. ועם רוחי, גבייתי, השם לי. ולא יירא. הוא שלי פרטי. כשאני בקשר איתו, כביכול, רק אני קיים בעולם בשבילו. ממלא כל עלמין.
בידך להפקיד רוחי, אפשר להפקיד רוחי, אני רוצה לישון, כי אם אני צריך לשמור על רוחי, אז בבוקר קבל בחזרה. שחזרת לי בנשמתי, קם בבוקר, קיבל נשמה של מישהו אחר. הלו, מרכז הנשמות, כן אדוני, קיבלתי נשמה לא שלי. כן, אתה בתור, אנחנו מטפלים בכל הפניות. תבין, יש לפעמים תקלות, מוחזרת נשמה של מישהו אחר. אנחנו מטפלים בתקלה, אנחנו מתנצלים, תקבל הודעה כאשר תתוקן התקלה. אין דבר כזה. הוא ממלא כל המין, אבל הוא סובב כל המין. מי שאומר שהוא סובב כל העלמין ולא ממלא כל העלמין, זה מה שהרמב״ם אומר בשם אריסטו. ריבונו שלנו, לא אכפת לו ממך. יש לו דברים אחרים מה לעשות, וזה השטויות שלך. הוא יושב לו למעלה, באולימפוס, ושותה, לא יודע מה, נקטר, העילים, ולא מכירים אותך, לא אכפת להם. אם אתה חי או אתה מת, איך אומר רמב״ם שם, לא אכפת להם אם יש חתיכת בוץ נופלת, הורגת, אלף נמלים או ספינה טובת עם אלף אנשים, יש מספיק אנשים בלי זה, לא מעניין אותו כלום. הוא לא מכיר אותך, הוא לא יודע, אתה חי, אתה יכול להתפלל, זה מדיטציה, אתה תתפלל, אבל הוא לא מקשיב, או הפוך. זה נקרא, הוא רק סובב כל העלמין, טרנסנדנטי. או שהוא רק ממלא כל העלמין, אימננטי. זה דתות המזרח הרחוק. האל, האל שבי. מה זה האל שבך? האל שבי. אבל האל הוא לפניך, הוא אחריך. האל שבי. האל ממלא את כל האוויר. כל היקום, אטמה, בשפה שלהם. ואתה יכול לספוג אטמה על ידי מדיטציה, דרך פתחים, שקרה, פתח, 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 שבע פתחים, אתה סופג את האל, את האטמה, ואטמה בך. הקיצור, הוא לא מעל העולם, הוא לא לפני העולם, הוא בתוך העולם. זה הכפירה מהסוג השני. מה יותר גרוע? בישיבות אומרים, זה טריפה, זה נבלה. אבל זה הרבה אנשים אומרים. אני, אתה מאמין באל ודאי, מה זה האל? האל. זה הטבע, חוקי העולם, העולם הזה. לא נכון. הטבע זה, האל זה הכל. שפינוזה, הכופר הראשי. של מאות השנים האחרונות. פן תאיזם. הכל פן תאיזם הוא האל. הכל זה האל. מה זה האל? הכל. לא נכון. אדון עולם אשר מהלך בטרם כל. לעת נשא בחפצו כל. ואחרי ככלות הכל. ומעל הכל לפני הכל. אז אנחנו מאמינים שריבונו של עולם הוא לא רק סובב כל העלמין אלא ממלא כל העלמין גם בשירותים גם בשירותים וגם מי שהולך לשירותים גם מי שהולך לשירותים אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו נקבים נקבים וחלולים וחלולים גלוי וידוע לזהו גם הממלא וכולל את כולם ואת כל פרטי החילוקים, דומם, צומח, חי, מדבר, נופל עלה, סדר הנהגה אלוקית. בשביל מה נופל עלה? לא יודע. בשביל שיהיה תולעת מה לאכול. הכל. זן, מביצי קינים, עד קרני רעמים. כל פרטי חילוקיהם, החילוקים והמעקשים. אתה עושה עבירה? מי נותן לך כוח לעשות עבירה? האל.
יש לו סבלנות האל. אתה מסתבך, אתה משקר, אתה מרמה, אתה חוטא. הוא איתך. גם באותו רגע הוא איתך. אבל הוא נותן לך בריאה חופשית. אבל הוא איתך. זה משהו. כמו הילד שעושה שטויות, אבא שלו איתו. אגדת פסח, בהוצאה הראשונה אחר כך, צנזרו לי, נראה אם זה הוצאה ראשונה, ודאי זה הוצאה מאוחרת. כנגד ארבע בנים, דיברה תורה. אמרו לי שהשיר שהבאתי לא מתאים. טוב, בסדר, מה אני אתבקר? היינו ארבע תיכוניסטים וגנבנו קצת כסף, לא הרבה, רק קצת, כדי לקנות פרחים לבנות. אבל אחד הלשין עלינו והמשטרה עצרה אותנו והביא אותנו לבית הסוהר, למעצר. הזמין את ההורים שלנו, באו שלושה הורים, צעקו, בן נלך, זה מה שלמדת בבית? לגנוב? תתבייש. אתה כבר לא הבן שלי. נמאס לי ממך. הגיע אבא רביעי, בריון ענק. אמרו, מה הוא לא יעשה לבן שלו? הגיע לבן שלו, שם לו יד על הכתף. אמר לו, מה שלומך בני? הבאתי לך מסטיקים. זה הסיפור. אמרו, זה לא מתאים, עד במסטיקים, וזה אגדת פסח. הורידו. הוא לא מסכים שהוא גנב, אבל הוא איתו. גם במעקשים, השם איתנו. כלומר, כדי לחיות, השם מזרים בך חיים כל רגע ורגע. כמו חשמל. הפסקת חשמל הרגע, בול, מת. בספר תומר דבורה, אין פה כלום בזה. כתבתי פירוש של תומר דבורה. בפרק הראשון, המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, אדם עושה עבירה נגדך, מוריד נגדך, באותו רגע אתה נותן לו את הכוח לעשות את זה. אתה טיפוס, אתה מלך עלוב, אתה מלך נעלב. אם הוא רוצה לחטוא, סגור את הברז. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מלך נעלב. זהו. אחר כך בסוף שתי שורות, וככה כל אדם צריך להתנהג. מי שאתה עושה לו טובות ומשתמש בטובות נגדך, תמשיך לעשות לו טובות. כמובן, זה לא חובה. זה ספר מוסר, לעילה לעילה, לא בשבילנו, אבל בסרט ימי תשובה מותר לנו לקרוא. אז כל זה היה בגלל מילה אחת, ממלא. את כולה, המעקשים, החליפות והתמורות שבה, שינויים, ילד, מבוגר, אני יודע מה, רעידת אדמה, פריחה, מלחמות, הוא בכל. אז למה הוא מרשה מלחמות? טוב, זה שאלה אחרת, זה לא נעשה כאן. שכולם מובלעים בכלליותו. מובלעים, נשאבים, נספגים בכלליותו. כלל, כלל, הכלל האחד שכולל את הכל. פן, תאיזם, הכל אלוקות, כפירה. פן, אן, תאיזם, הכל באלוקות. זה נכון. הכל באלוקות. הכל בבטן של האמא, ברחם של האמא. השם, מידת הרחמים,
זה מידת הרחם. אגב, מה שכתוב בספר תומר דבורה, גם מי שעושה לך צרות, תמשיך לעזור לו. יש דבר כזה אצלנו. אמא, התינוק, מבלבל לה במוח, מפריע לה, מלחלך אותה, והיא ממשיכה. ראיתם דבר כזה? מידת הרחם. גם כשהוא בפנים, דופק, מפריע, לא גורם לבחילה, והיא ממשיכה לגדל אותו. די, תראה, או שאתה מתנהג בשקט, או שאני עושה לך הפלה. בואו נקצר למפק. אחר כך, מבלבל במוח, ומהיר אותה כל שתי דקות, לנוק חלב, ומה הוא לא עושה לה, ומלכלך עם חיתולים. שלום גברת בוקובזה, את מוכנה לשמור לי על התינוק? כן. אז פה יש בקבוק, פה יש ביסקוויט, פה יש חיתול. לא מחליפה חיתולים. למה? זה מגעיל אותי. ומה עם התינוק שלך? זה לא מגעיל אותי. זה אימא. אז הקדוש ברוך הוא אימא. היא אימא. הוא גם אבא, הוא גם אימא. ככה בצל חכמי הרזים. גם משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם כך, את עושה לי. את. על פי רוב כתוב לשון זכר, כי זה השפה השגרתית, כן? אנשים עושים מלחמות, למה כתוב בתורה לא תרצח? לא תרצח, מקף יוד. לא תגנוב, לא תגנוב, יוד. צריך הכל וזה וזה. מישהו שלח לי צילום ממודעה. האוטובוס יהיה לו תחנה ברחוב חזון איש, מקף ה'. זה יצר שוויון. חזון איש, חזון אישה. לגמרי ירדו מן הפסים. לגמרי. אני יודעים, זה גם זכר, גם נגבה, מצר כל דבר. לשים. אז כזו שלחו, יש לו מידת הרחמים, מידת הרחם. אז גם בני אדם מגיעים לזה, אמא מגיעה לזה. אז לאבא לא צר רחמים? כן, שילמד מאשתו משהו מועיל לחברה. מובלעים בכלליותו, מובלעים, גם לכן כמו רחם. גם כשהוא נולד הוא ברחם אמו. שכחתי לומר. איש לא יכול להיכנס בהיריון. התינוק יחנק שם. האם, המותניים מתרחבות. העצמות בנויות שהמותניים מתרחבות, יש לו מקום. ויבן את הצלע, שהאישה בנויה יותר טוב מהאיש. היא בנויה צר למעלה, רחב למטה, כדי שהתינוק לא יחנק. לפעמים יש איש עם רחם, איך זה נקרא? אנדרוגינוס. ולפעמים, לא יודע מה, הריון, הפלה. פעם אחת כתבתי, אני אנדרוגינוס, יש לי רחם. לא ידעתי. הייתי חייל בצבא האמריקאי, ועברתי, אמרו לי, יש לך צריך לעבור איזה ניתוח, איך זה נקרא תוספתן. טוב, השתחררתי מהצבא, אחר כך הסתכלתי בניירות. נכנסתי להיריון. כמובן בצבא האמריקאי לא היו מעוניינים לפרסם את זה שחייל נכנס להיריון, כל המדינה הייתה עושה צחוק מהם וכולו. אז הם אמרו זה נכנס להיריון. אבל כמובן אי אפשר לחיות. אז הוא אומר, איך אני אוכל את זה? בן אדם חילוני, מה יעשה? צילמתי לו אנציקלופדיה תלמודית איך אנדרוגינוס, ושלחתי לו, מה הוא רוצה מהחיים שלי. אז לכן, הרחם מתרחב, מתרחב, מתרחב. צער למעלה, רחב למטה. למה דיבה? הרחמים, וגם הקדוש ברוך הוא. הוא אימא,
הרפורמים יש להם סידור. ברוכה את השם. אלוקי שרה, אלוקי רבקה, אלוקי מזה. ברוכה אתה השם, מגן שרה. ירדו מהפסים לגמרי. יש לי כזה סידור רפורמי בבית. לא תמצאו כי שמתי אותו הפוך כדי זה. אז למה אני שומר? לפעמים צריך לצחוק בחיים הקשים. ומגלים את עומק רוממותו. עיין ספר יצירה, פרק א' ממהה. זה משנת העומקים. ספר יצירה מאברהם אבינו, עריכה רבי עקיבא. משה רבינו, אברהם אבינו לחם נגד עבודה זרה. חז"ל אומרים, הספר שלו נגד עבודה זרה, 400 פרקים. כולם נעלמו, רק ספר יצירה. ויש משמת העומקים. עומק מזרח, עומק מערב. מזרח רחוק רחוק עד אינסוף, מערב. עומק צפון, עומק דרון. עומק רום, עומק תחת. עומק ראשית, עומק אחרית, עומק טוב, עומק רע. אז יש עומק רום. לכאורה זה סתירה. אם זה רם, זה לא עמוק. לא, הקדוש ברוך הוא רם, הוא עמוק. הוא לילה לילה מכל ברכתיו שירתיו, שבירתיו נרחמת עד המרן בעלמה. והוא משגיח עלינו. מרגיש כל מה שעובר עלינו. אז למה אני לא שומע אותו? כי אתה מקשיב לשטויות. אחד מטלפן, הרדיו בקול. תסגור את הרדיו, אני לא שומע מה שהוא אומר. אפשר לדעת איך השם מדבר? כן. איך? בחומש, במשנה, בגמרא. בספר הזה, במצפון האנושי, בשיעורים, הוא מדבר. לא ידעתי שזה הוא, אלא מי זה? נפוליאון? מי זה עושה? עומק רוממותו. ובשיא כמובן, זה חלק ראשון, אמונה שהשם אחד ושמו אחד, ובשימת דרכי החיים כולם ואורחותיהם על פי הוא, כמובן נתנהג על פי זה, לא רק להאמין באופן תיאורטי, זה צריך לבוא לידי ביטוי במצוות, במעשים הטובים וכן הלאה. עומק רוממותו בשימת דרכי חיים כולם ואורחותיהם על פי הוא, והוא יאשר אורחותיך. איך זה התחלת הפסוק? של ישר חותך. מה? בכל דרכיך דאהו, הוא ישר חותך. דאהו את השם, את השם אלוקיך, דא את אלוקי אביך, כוח דאהו, ומתוך כך הוא יישר חותך. אתה רוצה להקים מדינה? זה הפנים של המדינה. תגיד, הוא לא קצת בא עם דרישות? נסדר, שלא יהיה חילול שבת, הקניונים סגורים וזה, וזה יהיה הישג גדול. הוא רוצה שכל האומה תהיה מלאה דבקות אלוקית וקיום מצוות. זה יהיה, ולזה אנחנו חותרים. וכמובן, מתוך דרכיו, ישר אורחותיך, יסגרו את הקדים. זו מגמה מאוד עליונה, אבל פחות מזה אי אפשר. כמובן, לאט לאט, בהדרגה, סבלנות, כן. התוכן הפנימי הזה הוא של... מה? התוכן הפנימי הזה הוא
ישראל בלבד, אתה צודק. אתה מנבא את ההמשך. כי אתם תגידו גם יש עמים מאמינים באל. הנוצרים מאמינים באל. אפילו מחמירים. שלושה אלים. מחמירים. והמוסלמים מאמינים באל. זה כבר 3.3 מיליארד. ועוד כל מיני אנשים מאמינים באל. אז מה זה מיוחד לנו? הוא ניבא שתשאל. ידוע גם לתורות התרבות האחרות של האנושיות, כי יש הרבה לפנים ולאחור, למעלה, למטה, לפני לדעת האדם, ואחרי מותו, כי גדולה הוויה עד אין חקר ותכלית. גם הם יודעים. לא כולם. יש מטריאליסטים גמורים. אין רוח, אין לפנים, אין נשמה. הגוף של אדם הוא מכונה, זה הכל. המחשבות זה כימיה במוח. אין שום דבר רוחני, אין, נגמר. אחר כך הוא ידבר על זה, בחלק ב'. נגיע לשם תוך כמה דורות, תרבות הישראלית. מאמר החיות הישראלית. אבל החלק המובחר, רוב מן האנושי, הם מאמינים באל. הם מאמינים שיש לפנים. מה זה לפנים? לפני שנברא עולם, מה לא היה כלום? ולאחור אחרי העולם, למעלה, למעלה, יש מישהו, ולמטה, בתחתיות הארץ, לפני לדעת האדם, יש לו נשמה, ואחרי מותו יש לנשמה, כי גדולה הוויה עד חקר ותחתית. העולם זה לא רק מה שאתה רואה בעיניים. פילוסוף יווני, אפלטון, כתוב בספר הזוהר. יש גויים, הם קרבים לשביל האמונה. קרובים לשביל האמונה. לא שהם מאמינים. הם גם מושחתים, מקולקלים, מבולבלים על כל הראש, אבל... קרובים. הוא אמר הרב קוק, זה אפלטון. אפלטון אומר, יש למעלה אידאות, עולם האידאות וכן הלאה. נכון. זה גם הם יודעים. ידוע. אבל מה? זה ידיעה, הוא יגיד בהמשך. זה ידיעה מרחפת באוויר. כמו שאומרים, כאילו, כמו שאומרים, בעיקרון, זה לא חודר לחיים, זה ידיעות. לדבר זה קל, לנווט על פי זה את החיים זה משהו אחר, זה דיבורים, דברת. משל לאצילים ברוסיה שעשו מרד בצער וישבו על יד המדורה, אמר אחד, אני לא מפחד מהצער, אני מחסל 30 קוזק. אמר השני, אני בידיים האלה אני מחסל 50 קוזקים. השלישי מנמנם במדורה, ואתה רוסן וזיליאב? כן, מה? כמה קוזקים אתה מחסל? מה, יש פה קוזקים? מטפס על העץ. לא, בעיקרון 100 קוזקים. זה בעיקרון. אתה יודע שאתה חייב לי 100 שקל כבר חודשיים? בוודאי אני יודע. אצלי להחזיר חובות זה עיקרון קדוש. אדם שלא מחזיר חובות, זה לא בן אדם. זה עיקרון יסודי במוסר האנושי. ואתה תחזיר לי? אתה מאכזב אותי. אני מדבר אליך על עקרונות ואתה נתפס לכסף.
אז זה קל מאוד לדבר באוויר. אז הם מדברים באוויר, אומרים שיש אלוהים ורוצחים על ימין ועל שמאל, אז המוסלמים רוצחים כל הזמן. לא כל הזמן, הם נחים. בסוריה רצחו רק 500,000. לא, וזה 500,000. מה אתה עושה עניינים, 500,000? במלחמות הדת של הנוצרים נגד נוצרים, רצחו 8,000,000 נוצרים מנוצרים. לא, מגיזים הדבר כזה. לא. אבל יש אל. כן, יש אל ואתה רוצה. איך זה נדבק? לא, זה לא קשור. זה, לא, זה... הבנת. אני מקווה שלא הבנת. טוב. עד כאן בעזרת השם.